הרב נמצא שם הצפות רציניות מאוד, אחיה. כן, אז כפי שאתם יכולים לראות מאחוריי, מה שאתם רואים כרגע זה כבר השאריות של ההצפות שהיו פה בשעות האחרונות. בעצם גשם יורד כאן כמעט בלי הפסקה בכל רחבי הצפון, מאתמול בשעות אחר הצהריים. אנחנו מדברים על מאות מילימטרים. בגליל המערבי ירדו 140 מילימטר באזור מעלות, ברמת הגולן 120 מילימטר, וגם כאן עשרות מילימטרים, לא מעל 100, כאשר מערכות הניקוז והאזורים האלה פחות מוצלחות. כפי שאתם יכולים לראות את האבנים על הכביש, זה מה שנשאר אחרי השיטפון הגדול שהיה פה בשעות האחרונות. בואו נעדכן קצת מה קורה בכלל בצפון. אנחנו, כמו שאמרתי, בגשמים רציניים מאוד מאז אתמול אחר הצהריים, כמעט ללא הפסקה. הכנרת עלתה במהלך הלילה ב-4.5 סנטימטר, ובסך הכל ב-6 מאז אתמול. והגשם הזה אמור להימשך לפחות עד מחר בערב. אוקיי, אחי, אשמור עצמך שם בוואדי עלה, נמשיך לקבל עדכונים גם ממך.